מצטרף אלינו עכשיו שגריר ישראל בבריטניה לשעבר, רון פרוסור, שלום אדוני. שלום וצהריים טובים. אז רק לפני שבוע אנחנו מדברים איתך ומדברים על זה שאולי הצעד הלא שגרתי של בוריס ג'ונסון זה הדבר היחיד שאפשר לעשות כדי איכשהו להצליח להעביר את הברקזיט, והנה אנחנו רואים מה שקורה היום, אולי שוב בחירות. תראי, אלכס, דבר הולך ומסתבך, מה שנקרא ממלכה לא רק שהיא לא מאוחדת, אלא מה שבאמת קורה היום זה שיעלה היום חוק להצבעה בפרלמנט, שבעצם יחייב את בוריס ג'ונסון להגיד, אתה לא יכול לפרוש בצורה חד צדדית ב-31 באוקטובר כמו שאתה רוצה, אנחנו מכריחים אותך בהצבעה הזו בחוק, לדחות את זה בשלושה חודשים ל-31 בינואר. אומר בוריס, אני לא מוכן לדחות את זה, ובגדול אני מציג איום לאזרחי הממלכה, שאם אתם מכריחים אותי, תצטרכו לבחור בין ברקזיט ב-31 באוקטובר, לבין ג'רמי קורבין, ולא, אף אחד לא יודע מה יותר גרוע. קורבין או אקזיט מהאיחוד האירופי ללא הסכם. מה מניע את אותם חברי מפלגה שמרנים, שבאמת מוכנים להסתכן בזה שהלייבור וקורבין יעלו לשלטון, רק לא להעביר את הברקזיט? אז ככה, יש הרבה במפלגה השמרנית, אני מזכיר עכשיו לקהל המאזינים שלנו, הצופים, שהמשאל עם שאל את הבריטים, אתם רוצים לצאת אתם רוצים ברקזיט, כן או לא. הוא לא שאל אותם איזה סוג של יציאה. זאת אומרת, בוריס ג'ונסון כל הזמן היה בין אלה שאמרו, אנחנו רוצים לצאת גם בלי הסכם. ואלה בשמרנים, יש להם פחות לגיטימציה, בואו להגיד, אנחנו רוצים ברקזיט, אבל בואו נעשה את זה עם הסכם. אז עכשיו, העריקים האלה, 21 עריקים, דרך אגב, כוללים גם שני שרי אוצר לשעבר, שר אוצר בבריטניה זה בעצם מספר 2 בממשלה, ועוד שומו שמיים, נכדו של ווינסטון צ'רצ'יל, ניקולס סולמס, שדרך אגב לא ידיד גדול של מדינת ישראל, הם בעצם עורקים ויודעים שהוא לא יאפשר להם לרוץ תחת המפלגה השמרנית בבחירות הקרובות, ובבריטניה זה אומר שגם אם ירוץ לעצמאית, הסיכוי שלהם באמת להיבחר הוא קטן מאוד, אבל זה מסביר אלכס, מה שבאמת מאמינים בברקזיט, אבל ברקזיט עם הסכם. אז לאן פנינו מועדות בעצם? עד כמה שאפשר, אי אפשר לנבא. בריטניה כבר הבנו בשנים האחרונות שאי אפשר לנבא, אבל לאן אתה מעריך שאנחנו הולכים? אז להערכתי, בוריס ג'ונסון לא תהיה לו ברירה אלא לרוץ לבחירות, אבל גם זה כבר לא פשוט, כי הוא צריך שני שליש מהפרלמנט הבריטי, והוא זקוק לג'רמי קורבין, כי ללא ג'רמי קורבין תמיכה ליציאה לבחירות, לא יהיו בחירות. עכשיו, הוא רוצה לקיים את הבחירות תוך 6 שבועות, שבמקרה יוצאים ב-14 באוקטובר לפני היציאה. ובעצם מה שאני חושב זה שלא תהיה לו ברירה אלא לרוץ לבחירות, לבוא לציבור הבריטי ולהגיד, לא נותנים לי לעבוד עבורכם, תסייעו לי, תצביעו עבורי, ואין ספק שהפופולריות שלו בציבור הבריטי גדולה מזו של קורבין, אבל תשמעי, הוא הצליח לכופף את המלכה ובפעם הראשונה למנוע פתיחה חגיגית. דבר שני, הוא גם עכשיו, אחרי שהם יקבלו את ההחלטה, הוא לא בטוח שהוא יממש את ההצבעה של הפרלמנט, באמת להאריך את זה בעוד 3 חודשים. בקיצור, לא הייתי מאמין, אלכסה, להגיד לך שיחסית המערכת הפוליטית שלנו עוד מחבירה. לא יאמן. לעומת ערס הדמוקרטיה בווסטמינסטר. באמת, באמת לא יאמן. רון פרוסור, תודה רבה לך על הדברים האלה. אני מניחה שעוד נדבר בימים הקרובים רבות. תודה. תודה רבה.